מתקדם שלי בנחל המוצנח בבסיס קוראים צומת בילו, שם ישבנו. חצי שנה לאחר מכן כבר הייתי ממקף בגדוד, עלינו לבית סחור, וטקס הסיום של המחזור מגיע גנדי, האלוף רחבעם זאבי, וזורק את להקת הנחל מהבמה, ולא נותן לה לשיר את השיר הזה. נשארה לי חתומה בליבי עמוק, ההופעה בתוך הצריף של חדר האוכל, כשכולנו על השולחנות בהתרגשות אדירה שרים את השיר הזה. מירי אלוני הייתה כאן בערב שירה של יום הזיכרון, הייתה כאן, שינתה מעט מהמילים של השיר ברשותם של מי שכתב, וזה היה פשוט התרגשות רבה. סיפור מרגש, אבל תציג את עצמך. אני קטרי, המנהל של האתר הלאומי של גלעד
תודה רבה לכם, נתראה בשנה הבאה.